בוקר טוב, יום שני, י"ז בניסן. כן, אנחנו בהתבוננות על ההספד של דוד על שאול. הוא אומר, מה הייתה המחלוקת בין שאול לדוד? הרי סיעת שאול חשבה שדוד פסול לבוא בקהל, כי הוא בא מזרע רות המואביה. כי הם סברו שהיה לנשים לקדם את הנשים. אבל הגמרא אמרו שלא, שאין טענה עליהם. למה? כי אין לנשים לצאת לחוץ. אז מה נקודת המחלוקת? שאול חשב שהרעיון הזה של כל כבודה בת מלך פנימה, הוא רעיון שקיים רק בבנות ישראל. אבל הוא לא קיים באומות העולם. אז לכן, לדעת שאול, זה מתייחס לבנות ישראל. וזה מה שמאמר דוד. בנות ישראל אל שאול בחנה. אותם בנות ישראל בכו על היעדרו, כי הוא חלק לכם כבוד יותר מכל בנות שאר האומות ומשפחות האדמה. והוא מלבישכם שני, וגם אדנים, ועדי זהב. כי חושב קרם מוסף דווקא עליכם, ואתכם בחר מכל הנקבות. וכן ראוי לכם לבכות עליו על יותר את הכבוד והיקר הזה. כלומר, שאול העניק לכם כבוד ומעמד יותר מאשר לכל הבנות בעולם. אתם בנות ישראל, נשים מבוטלות, שימו כולי אליכם בייחוד, אומר הפסוק, כל כבודה ותלך פנימה. לכן מדרך עבודה זרה, אל תלמדו ללך במעגלה, בטיול הכרמים וברחובות, בגנות עלי נהר, ובפרטות במקומות אשר אנשים ובחורים ונערים שכיחי. הלא בנות מלכים אתם, וכבודכם נשבת בית. ואם קטנים אתם בעיניכם, כעת בגולה, בעוונותינו הרבים, עם בזוי ושסוי. הלא מלך מלכו של עולם, חפץ בעיקרכם. ולגדולה מזה העולם אתם מתוקנות. אם תבואו ותשמעו ללכת בדרכי השם, כי מקום צניעות שם משכן רוח קדושה, כאשר היה במשכן ובכל המקומות. כי אין רוח הקודש שורה, רק מקום צניעות, ולכך אמרו חז"ל, אסור להתפלל בפיקר, ומפירש רש"י מקום גלוי לכל, כי שם לעץ סתרא דקדושה, רק במקום צניעות. כפי שיותר בן אדם צנוע, יותר תחול עליו רוח הקודש. ולכך כהן גדול שבעה ימים קודם יום הכיפורים היה מופרש למות, וכן במילואים שבעה ימים אל תצאו. לחול עליו רוח הקודש, כי אינו לסתר דמסעה, אבל במקום מוצנע. מה שאין כן מקום הפקר ופרסיה. ולכן, אבל, כדי שלא לבל יחול בו סתר דמסעה, היות ומידת הדין מתוחה עליו, אינו יוצא כל שבעה מפתח ביתו. ולכך אישה לא, אשר, לא, אשר תעמוד בחוץ, משבטה בית מעט, פעם כה ופעם פה, ממשכת על עצמה, סתרא דמסעבא, בסופה לבוא לידי מכשול, בעבירה גוררת עבירה, שהולכת בגילוי בשר, וכבר אמרו גילוי בשר באישה ערווה, ובעוונותינו הרבים מן לבושי זרים למדו, שכל הצוואר הרומי בלי לבוש, בגלוי שיער. הנני מטרה בכם, הסירו הדבר הרע הזה, כי אישה אשר צוואר הערום, לבסוף לטבח טובה לידי מלאך המוות, במיתה קשה וחמורה, ולא תנקה מדינה של גיהנום, עונשה קשה מאוד, כי חוטאת ומחטיאה אחרים, לוחד דרך בנות ישראל הכשרות, לבל לראי חוץ לבשרם, צור ומתמר, אם המלכות. שחשבה יהודה לזונה, איך כיסתה פניה, ויהודה לא היה מכיר בה בקלתו, נשואה לשני בניו, ראו מה זכתה, שכל כותר זרע מלכות בית דוד, שהיא משפחה נבחרה מכל היצורים, יצאה ממנה. וכן נזכו כל נשים הכשרות, שילידו בנים כשרים, ולהפך הפרוצות, אף שאינם עוברות עבירה בפועל, רק בפריצות בעלמא. ילידו בנים זרים, ולכך בן כסיל תוגת אמו, ולכך אמר לי יונתן, לבושתך או לבושת ערוות אמך, שאמרו, אין אתה כדאי למלכות, היות, אמך פרוצה חלילה. ועוד יאמרו, כל זמן שבן ישי חי נבחר למלכות, שמע מנדה כל כבודה בת מלך פנימה, אפילו בבנות נוכרים, כל שכן בבנות ישראל. אמנם יש עוד בזה, והוא, כי יש טעם, למה לקח שאול מיכל מדוד, ומיין לתת לו אישה? וזה כי שאול ראה בחוכמה, כי אחד מזרו יהיה למושל בישראל. ונסתפק עם קאי על מיכל, שיש את דוד, ואישה כבעלה, או על יונתן בנו. ולכך לא ביקש להניח מיכל ומרב בנותיו אצל דוד, כדי שיחול ניצוץ מלוכה על יונתן, כי ראה כמציץ בחרקים שתחול לו מלוכה על זרו. ולכך אמר שאול להיות כי אמרו חז"ל, תלה הכתוב הנקבות בזכרים וזכרים בנקבות. ואם יהיו מיכל ומרב ומפאת שאול, ואם יזכה יונתן ומפאת אמו. והרא לבושתך ולבושת ערוות אמך. כי לי יהיה היקר בייחול המלכות על בנותיי. ממך תהיה ערווה אשר בנה יהיה משולן ממלכות. ולכך דוד בקוננו אמר, צר לי עליך אחי יונתן. טוב לי שתהיה חלה המלוכה
עליך ואתה חי. ולא יאכל על מירב ומיכל, בו הדבר שנאמר נפלאה, אהבתך לי מאהבת נשים. ודרשו חז"ל מאהבת מירב ומיכל. והוא הדבר אשר כתבתי, שהייתה אהבתו יותר אליו מאלו נשים האחיות. ויותר הייתה ניחא ליה שתהיה חלה המלוכה עליו, כי אהבתו יותר עזה. טוב, המשך הקינה, בעזרת השם, מחר.